השם יתברך, רבותיי. עמוד בית המרדה? אנחנו בקרבית עמוד בית אתמול. איפה שיצרנו אותו אחרי הסיפור. נו, כן. הגמרא אמרה, אמר רב עדה ורבי חנינא, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם, אלא חמישה חומשי תורה. טוב, אתה רוצה, אמר רב ברבונה? נראה לי לא. בסדר, קראנו את זה, גרסנו את זה עוד פעם, אין בעיה. מה רב הרב הונה? עכשיו בית עמוד בית למעלה. כל הכועסת ולא שכינה אינה חשובה כנגדו. כל הכועסת אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. זאת אומרת, מה זה, מה בא להגיד פה? אדם כועס, יכול להגיע לכל. מאבד את הדעת. כאילו, לא אכפת לו כלום, השם ירחם. כי יכול, כמו שאומרים, יתהפך העולם. יש פסוק, כתוב בפסוק, טורף נפשו באפו, הלמענך תעזב ארץ. מה פירוש? הכוונה, בפשיטות, אדם שכועס, הוא אומר, יתהפך העולם, לא בגוזמה, באמת. יתהפך העולם, אני לא אוותר. אז כאילו אומרים לו, למענך זה... אתה רוצה להפוך את כל העולם, שתהיה רגוע, עד שכולם ימותו. למענך אתה עזב בארץ, וכי מה אתה חושב? תירגע, מה כבודו אומר? ראיתי שהוא אומר, שהנשמה שלו עוזבת אותו, מקבל משהו. כתוב במקובלים. משהו לגמרי משתגע, אין לו כבר משהו, מה שקיבל. רבנו אריזל אומר שאדם שכועס, אז הוא לא יכול להתקדם מבחינה רוחנית. למה? נקרא טורף נפשו באפו. זהו. הנשמה שלו, שדהיינו, מה זה הנשמה? מדרגותיו הרוחניות, מסתלקות ממנו. מספר בספר החזיונות, בכתב יד של מערכו, זה סיפור אמיתי, למרות שהוא נשמע סיפור בדיוני, כן. אבל סיפור אמיתי מספר את זה מערכו בספר החזיונות. הוא אומר שרבנו אריזל היה מזהיר אותו, למה? כי מערכו, הוא בא לתקן דברים מאוד מאוד לא פשוטים. והוא עשה תיקונים גדולים בעולם. לכן כתוב שרבנו אריזל אמר לו, שאם לא הייתי רבך, הייתי מקנא בך. ואם היית יודע גודל נפשך, היית פורח באוויר מרוב שמחה. אבל הוא בא לתקן דברים שקשורים לחטא אדם הראשון, לחטא קין והבל. זה נשמת רבי עקיבא, אי אפשר להבין בכלל. עם כל זה, מערכו, היה לו ניסיון של כעס. כן. כן, הוא היה אדם חזק ותקיף וישר בתכלית. והוא לא יכל לראות דברים לא ישרים. אז ממש בצורה מדהימה. אז הוא מספר שיום אחד הם הולכים בדרך. רבנו אריזל. ורבנו אריזל אמר לו, תיזהר פה. במקום מסוכן, יש פה גוי שקבור לפני 1,000 שנה, תראו, זה סיפור מדהים. תומעה שלו. והגוי הזה, הנשמה שלו היא נשמה מאוד מסוכנת, הנפש של הגוי הזה, והוא יכול להזיק אותך. אז מערכו אומר, בהליכתי, ראיתי שהוא ניסה להחטיא אותי, לא יודע מה פירוש, אבל הוא לא יכול לי, כי היו מלווים אותי כיתות של מלאכים. מלאכים טובים. וכוחות עצומים של קדושה אדירה שהייתה למערכות. הוא אומר, בדרך נתכעסתי עם אחד החכמים, קראו לו רבי יהודה משהו, לא זוכר את שמו. נתכעסתי עמו. ונסתלקו ממני הרבה הרבה מהמדרגות שלי. זה לא אגב יותר. וכשחזרתי, עברתי דרך כשהגוי, איפה שקבור אותו גוי רשע. עוד פעם חזר. והתחיל להחטיאני, לא יודע מה פירוש. כן? והוא כותב שהוא העיף אותי באוויר, ככה הוא כותב. העיף אותי באוויר, ובצורה מאוד קשה. ואחרי זה, אחרי כל הטלטלה, הגעתי לביתי, והרגשתי איך שנפשי ממש יוצאת ממני. מרוב החולי שדבק בי, ככה הוא כותב. וכל אותו הלילה היה בוכה רבנו אריזל ואומר, וכי בחינם יגעתי כל היגיעות האלה ללמד את מערכו.
והוא כותב שלפני כן, מרחו כותב, שיצאה נשמתי ממני. ואז הגיע רבנו אריזל ושכב עליי, כמו שהיה עם... עם אלישע. וגהר בי, ועד שחזרה נפשי אליי, ובירכתי, ברוך מחיי המתים. כך הוא כותב, משמע הוא בירך ממש. מה אנחנו נספר? אז הוא בעצם אומר שבעצם אדם שכועס, זה נורא ואיום. אבל צריך לדעת שיש רמות בכעס. בטח, וגם יש רמות מהאנשים האלו הכועסים. נכון. כל כעס יש לו את העניין שלו, אבל צריך לדעת, זה דבר שבדור שלנו, מה שאנשים הכי כמהים זה להרגיש טעם ברוחניות, נכון? הרי נסתם כל חזון. יש הרבה ריחוק, הרבה הסתר פנים, אבל זה עצה. מי שיעשה אותה, אני אומר זה לעצמי, יהיה לו הרבה כוחות להרגיש דברים רוחניים. יכולת להתפלל, יכולת להרגיש את מתיקות התורה, יכולת להשיג דברים ברוחניות. מה העצה? שאדם מקבל עצמו לא יקרס, ואימא. אם אדם נזכה לדבר הזה, אני אומר זה לעצמי, מי שלא יקרס חודש, חודשיים, שלוש, שנה, שנתיים, הוא יהיה כבר כמעט בעל השגה ממש. לעסוק בתורה בלי לקרוס, זה דבר נפלא ביותר. בסדר, רבי יוסי? אז בוא נמשיך. אז אומרת הגמרא, רבי ירמיה מדיפתי אמר, משכח תלמודו, ומוסיף טיפשות. אז עוד פעם, אני גם עושה מה רבה ברמונה. כל הכועץ אפילו שכינה לה חשובה כנגדו, שנאמר השעה כגובה, פה בא לדרוש, אין לי לוקח. כל מזימותיו. רבי ירמיה מדיפתי אמר, משכח תלמודו, ומוסיף טיפשות. נאמר כי חס בחק כסידים ינוח. וכתיב וכסיל לפרוס יבלת. כתוב שמשה רבנו אפילו כשאמר שמעון המורה משתכחה ממנו הלכה. לא לגמרי. אומרת הגמרא, רב נחמן בר יצחק אמר בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. נאמר ובעל חמה רב פשע, זה חשוב להדגיש. לא כל אדם שיש לו איזה כעס חד פעמי, תגיד זה זה עכשיו ביעבודו שעוונותיו מרובים מזכויותיו. יכול להיות שאדם צדיק, נכשל, כעס. וכי מערכו משה רבנו שאמר שמעון האמורים, היה עוונותיו מרובים מזכויותיו, חז וחלילה. אלא שיש... פסוק דבר נקרא בעל הכוון הבעל, מקצוע שלו, זה לא אדם. יפה, בדיוק. הפסוק מדבר שאחד שהוא בעל חמה. בעל חמה, הכוונה שהוא כזה. כבר הוא רכס את המקצוע הזה. כמו שמורחמי אומר, מורחמי אומר, מה זה מה שכתוב, רבי יוסי מקשיב, נכון? כן, כן. כתוב בתחילת אשת חיל. אשת חיל מי ימצא? אנחנו קפינים מכלל. בסוף כתוב, רבות בנות עשו חיל. ואת על כולן, נכון. בסדר, את על ידי כולן, אבל רבות בנות עשו חיל. אז מה אתה אומר, אשת חיל מי ימצא? מי ימצא? מה זה מי ימצא? אתה אומר, רבות בנות עשו חיל. אז הוא אומר שיש הבדל בין מי שעושה חיל לבין אשת חיל. מה הכוונה? יש אדם שהוא עושה צדקה, אבל לא יש צדקה. הוא עבריין, הוא גנב, הוא שודד, אבל כמה פעמים הוא עשה צדקה. יש אחד שהוא איש חסד. איש חסד זה שזה המהות שלו. בסדר? אותו דבר, יש מושג של אחד שכעס. אשת חיל זה אשת חיל, שזה המהות שלה. זה לא איזה מעשה חד פעמי. אז גם פה, רק מה, יש רבות בנות עשו חיל, אבל את, עלית על כולן, כי את אשת חיל. אז אומר, גם פה, יש מושג של בעל חמה, רב פשע. בעל חמה, הכוונה שזה, הוא אדם כעסן, זה הצורה שלו. כל דבר נקפץ אותו. אומרת, אמר עדה ברבי חנינה, ולך אתו ישראל לא ניתן להם אלא חמישה חמשי תורה בספר יהושע בלבד, שערכה של ארץ ישראל, מה הייתה אמר? כי ברוב חוכמה רוב כעס. אז לפני מה הייתה אמר? מה כתוב פה הגמרא? שמלבד חמישה חמשי תורה בספר יהושע, לא היינו צריכים לקבל נביאים. אם היינו צדיקים, לא היו חוטאים. לא היו שולחים את הנביאים. לא היה צריך את כל התוכחות. אבל מה אם תורה שבעל פה? תורה שבעל פה זה עוד עניין. זה הסבר של תורה. זה יש לנו. אבל... כל הנביאים לא היו צריכים. וכי יאמר אדם עכשיו, טוב, אם כן, מה לי ללמוד בספרי הנביאים? הרי בסדר, אם בא לי לחתול, לא היה נתן, אז זה לא חייב.
זה טיפשות. למה זה טיפשות? כי בעצם יבוא אחד, אתה שומע רבי זה, רבי יוסי, יבוא אחד יגיד שהיום הרבנים הם יותר חכמים מהרמב״ם. תקשיב למה, אתה שומע? הרמב״ם לא היה לו קצות החושן, לא היה לו נתיבות המשפט, לא היה לו פני יהושע. נו, אז אנחנו יותר חכמים מהרמב״ם, זה טיפשות, למה? הרמב״ם לא היה צריך את זה. הוא הבין הכל, הוא היה למעלה. אנחנו, שאנחנו קטני המוחים, אם לא יבואו האחרונים ויסבירו לנו, לא נבין. אבל מישהו למעלה, הוא לא צריך את זה, הוא מבין הכל. הכל האחרונים האלה בסך הכל באו לגלות מדעתו של הרמב״ם, של הרמב״ן, הם באו בסך הכל להבין אותם. מה, אז מה העניין? כולם מתרצים אותו. יפה, הרי זה הנושא. הנביאים, הם באו לאנשים קטנים. אם עם ישראל לא היו חוטאים, היינו מבינים את הכל בלי הנביאים. וגם הנבואות, רובם. תוכחות. לא עתידיות, אלא ממש בהווה עבדו. נכון. כמה היה וכמה... נכון. הייתה... נכון, אבל גם ההלכות שמובא בספרי הנביאים כמו קניין חליפין, שעליו ישנה לו. אז מה, אם לא היו חוטאים, לא היו יודעים קניין חליפין? היו יודעים, היו רואים את זה בתוך הפסוקים. בתוך הפסוקים. רק בגלל שחתרו אותך איננו מרעוז, אז צריך את הנביאים, אבל היום חייב את הנביאים, מי שלא ילמד נביא לא יהיה יכול להשיג, אנחנו אחרי שחתו. הנקודה שבאמת לא שמים דגש בישיבת הגדולות שהתעסקו עם זה. אז חשוב מאוד שאדם, הרב עובדיה תמיד מדבר בזה, שאדם יהיה לו סדר, לפחות פעם בתקופה, לגרוס את ספר הנביאים עם פירוש רש"י מצודות, וזה דבר שלא לוקח הרבה זמן. בעזרת השם, הגמרא מסיימת, מה הייתה? הם חובה לא לומדים את זה, מה? אה? במכוון לא לומדים נביאים, מה? לא. למה? מה לא? בטח במכוון. למה אתה אומר? למה סדר ההלכה יש, סדר גמרא יש, סדר נביאים אין? למה בכיתה לומדים ובית ישיבה קטנה כבר מפסיקים עם זה? אני אגיד לך למה. בכוונה, ברור שבכוונה, מה? מה הכוונה בכוונה? מה, יש עניין לא לומד? בטח. לא, ברור שלא. הם אומרים שבגלל שאני... כל זמן שבן אדם קטן הוא לא מספיק מתבונן. אבל ברגע שהם מגיעים לגיל 14-15, בן אדם מתבונן בדברי הנביאים, והם לא יבינו את זה כמו שצריך ברמה הרוחנית, כמו שצריך, לכן אומרים למה תלמדו את זה. אם הרב ילמד אותם, סליחה, אם הרב ילמד אותם, לא נגיע למצב כזה. צריך ללמוד. הם לא יכולים להבין את זה, את הדרגה של הנביאים, לכן הם לומדים את זה, נו. אתה שואל אותי מה אומרים, אני אגיד לך, אתה רוצה להתווכח. תקשיב, בהשקפה ובעולם הישיבות, איך בנו אותם, זה למדתי, מה אני אעשה לי? אז אני אגיד לך, רבי יוסי, אני אגיד לך מה, אני אגיד לך. כן. באמת, יש, הרב עול בזצל כותב, שמי שלומד נביאים בלי הדרכה, הוא משתבש. אבל, זה לא אומר שלא נלמד נביאים, אלא זה אומר שנלמד עם הדרכה. זאת אומרת, אני חשוב שנדע, ברמב"ם, הלכות תלמוד תורה, בשולחן ערוך, הלכות תלמוד תורה, כתוב שם, שאדם חייב ללמוד את כל התורה. אולי, אין שום פטור. אין שום פטור שאדם לא ילמד ספר יונה, ספר חבקוק, וגם לפחות הוא לא רוצה ללמוד, וזהו. אין שום פטור, אין שום היתר שכמו שאדם יגיד, אני לכל תלת די, לא בא לי טוב. לכל תעבודה זרה לא, מה זה לא בא? מי שואל לך? האדם בא, אני לא רוצה ללמוד קבלה. מי שואל אותך למה אתה לומד? אנשים חושבים, אני לומד קבלה כי בא לי. כי זה בא לי טוב, יש לי חשק. איזה דברים האלה. אדם מחויב, כמו שכתוב במדרש, מפורש מדרש מביא רב חיים וולוז'יל, שאדם שואלים אותו על כל חלקי התורה. חייב לדעת חלקי התורה. אלא ש... לימוד הנביאים זה לימוד שבאמת, אני אומר לכם בכנות, מי שישקיע 20 דקות, חצי שעה ביום, את כל הנח בקלות, זה אפילו לא 20 דקות של עיון. אין ספק, שבן אדם שגודל ולומד את זה, אז זה בסדר גמור. אני אומר, למה לא עשו איזה סדר בישיבה הנביאים? לא, סדר, כי זה דבר שאדם צריך לעשות לעצמו סדר. כמו שלא עשו סדר ל... סדר מוסר עשו? למה סדר מוסר עשו? סדר מוסר עשו כי זה בישיבות הליטאיות היה... בישיבות הליטאיות היה תורה על זה של רבי ישראל סלן. כמו שסדר הלכה עשו, בסדר מוסר עשו, בסדר עיון עשו, בסדר פיוט עשו, יכול להיות גם סדר נביא.
לא עושים. בדיוק באותו, למה לא עשו? במכוון? לא. מי שרוצה איזה... יוסף, אני אגיד לך. לא, לא. וכי מי שירצה ללמוד, נגיד לו לא ללמוד? לא, לא. נגיד לו לא ללמוד. אז מה השאלה? לא, לא. ללמוד, אלא ש... גמרא אחרת, לומדים בגמרות, בגמרות מופת. לומדים מהגמרא, או... פרקים בנביאים, להציג את הפרק וללמוד עליו. לומדים מהגמרא, שהגמרא מבארת את זה ברמה של הדברים. כן, אבל אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה. יש שח. יש שח, בואו תראו עכשיו חידוש. נו. בגלל שהדפים קצרים נגיד חידוש, אבל אחרי זה נמשיך. יש שח שאומר כזה דבר. השולחן ערוך כותב בהלכות תלמוד תורה, וכך פוסק הרמב״ם, שומע רבי שלמה? אני שומע. שאדם חייב ללמד את בנו תורה. זה משנה בקידושין. מצוות הבן על האב, מצוות האב על הבן. ולחתן אותו, ללמד אותו, כן. מצוות הבן על האב, זה מצווה שהאב צריך לעשות לבן. אז, או הפוך, אז למעשה, אחד מהמצוות זה ללמדו תורה. מה צריך ללמדו? זה בזה מחלוקת. אבל דעת מרן, שאדם חייב ללמד את בנו חמישה רמשי תורה וכבדה לצפרים. אדם שלמד עם בנו משנה, הוא לא עושה משהו מחויב, הוא עושה אובר. אחי, אדם שלמד אומר, סיימתי עם הבן שלי את כל השס, זה לא החיוב שלך. החיוב זה חיוב תאורטה. שיננתם לבניך. מה זה ושיננתם לבניך? פסק מרן. חמישה רמשי תורה וכבדה לצפרים. עכשיו, אני אומר מה שרבי יוסי אמר. השח שואל, הרי לא מצאנו שנהגו היום ללמוד עם הבן את כל ההלך. היום בתלמוד התורה משתדלים להריץ, ללמוד כמה ספרי נביאים, אבל לא לומדים הכל. אז אומר השח, אני רוצה להגיד חידוש גדול, שכיוון שתלמוד בבלי, הוא נקרא תלמוד בבלי כי הוא בלול, מכל התורה כולה. כן, יש בו הכל. אז מי שלומד עם בנו את כל השס... יצא ידי חובה. יצא ידי חובה. יש בו הכל. אבל, יש בזה שתי דברים. א', שבדברי הראשונים לא נראה ככה. השח בא ליישב את המנהג, אבל זה ודאי לא נכון לעשות ככה להלכה. דבר שני, שהוא יותר, כאילו, גם מי שרוצה להתחכם, לא, יש את השח וזה. וכי, כמה אנשים יש שלומדים עם הבן את כל השס? דובר את כל השס, לא רק משנה, את כל, את כל השס, את כל הגמרות שבא ושיש לפנינו. זה מי עושה את זה? צריך לדעת שיש חיוב ללמוד. וזהו. והרמב״ם פוסק בהלכות תלמוד תורה שאדם ישלש את זמנו, שליש במקרא, שליש במשנה ושליש בתלמוד. השליש במקרא כלול בזה ששליש מהיום אדם ילמד חמישה רמשי תורה וספרי הנביאים והכתובים, שליש מהיום. הרמב״ם רק כותב שאחרי שהאדם הוא רגיל וקרא ושנה ושילש, יכול לצמצם, אז יכול לעשות את זה בשעה ביום וחצי שעה ביום. הוא יקיף הכל, אין לכן אבי. אבל צריך לדעת שאין שום היתר בדבר. וגם לו, גם אם תאמר שלא נהגו ככה בשבעה, אז זה לא תרוץ, כן? זה לא תרוץ. אבל נכון מאוד אומר רבי יוסי, שצריך לדעת שמי שלומד בלי הדרכה הוא יכול להביא לדי שיבושים. נכון. יש לך מה להוסיף רבי יוסי? רבי יוסי, בני נדר אני אביא לך דעת סופרים על הנביא, רק סתירים, איך השקפה, איך מלמדים את הנביא. ותראה שעובדים עם הספרים הללו, אין שום בעיה. יש כל מקרה, כל מצב. יש דעת סופרים על התורה ועל הנביא. זה ישבו וממש יהודים יקרים שישבו ולימדו מה תהיה כהקדמה לפרק הזה. אתה לוקח נבואה, אתה מבין מה הילד, מה אתה מלמיד אותו. ישעיהו, מלמדים ממנו בכיתה אחת. ישעיהו, כן, יש המון, המון. מה הרקע, איך, למה מתכוון? אז יש שם מה מסודר, איך מעבר את זה, איך מתחיל. ואת כל הקשיים האלו שאתה מכיר, לפעמים אתה נתקל, אבל אתה כמו לא, נושא של אמנון מתאמר וזה, שום דבר, הם מסבירים את הכל, הכל. טוב, מי שלומד מסודר. כשמלמדים אותם, בוא יפת תואר, בוא שנייה, זה לא, זה מטביס לך, אשמחת, כאילו אם נעמד בך ממני, ממך אבי, זאת אומרת המלך. מה זה, המשחק פה שהיא אומרת דבר כזה? הכל היה ברור.
יודעים בדיוק, אז כשלא מלמדים, שמע, זה... זה ספרים. טוב. אז בואו נראה. מה עבד ברבי חנין, מנהל עבדו ישראל ונותן למלך המשך המשך תורה וסבר יהושע בלבד שערכה של ארץ ישראל. זאת אומרת, למה יהושע הוא נבדל משאר נביאים? כי שם ערוכים, מסודרים, הגבולות והנחלות של ארץ ישראל. יפה, אז שם היה צריך לקבל את זה על כל פנים, כי זה סוג של לימוד מוכרח. זאת אומרת, הגמרא, מה הייתה מה? מאיפה אנחנו יודעים את זה? שהיה ניתן רק יהושע ושאר נביאים? כי ברוב חוכמה רובקה, זאת אומרת, ריבוי חוכמה מראה שיש הרבה חטאים, מה הפשט? הפשט הוא כזה, שימו לב, זה דבר נפלא שיש בו גם שיבוש. אם נגיד היום אתה הולך לשיעור, אתה שומע קושייה ותירוץ, נכון? אז אתה אומר, יש פה קושייה. כן. אתה נהנה מהקושייה, נכון? צריך לדעת, רבנו אריזל אומר את זה, ש... הקושייה זה לא טוב. זאת אומרת, משה רבנו כשהוא למד את ההלכות, לא היה לו קושיות ולא היה לו תירוצים. כל היום הוא בא. קודם. מי יש לו יותר קושייה? מי שיש לו חטא ולא מבין. אז הוא אומר, פה כתוב ככה, פה כתוב ככה. זה נראה לו סותר, זה קושייה. ואז הוא אומר, טוב, יש לתרץ כך וכך. אז אם לא היה חטא, לא היה קושייה ולא היה תירוץ. זה כל היום הוא בא מיד. זה נקרא ברוב חוכמה, רוב כעס. קושיות תרוצים, קושיות תרוצים, קושיות תרוצים. זה מראה מה יש לך קושיה. הרב פה אומר משהו על מה הכוונה רוב כעס. כי הלומדים שם רואים כמה הכעיסו בני ישראל. ואתה רצת את זה גם. יפה, לכן. הוא אומר, תגמר, בוא נמשיך. אחרי קודם שכל הקושיות והתרוצים זה בגלל זה? מהקושיות זה הקליפות. הקליפות זה תומה. יש קושיה, זה מראה, כאילו, דרך המשל, אני עכשיו מסתכל פה על האת. כן, מסתכל. בשנייה אחת, יודע? אני רואה דבר, שאם אני ארצה לתאר אותו בכתב, לעצום עיניים, אני עכשיו רוצה שתתאר לי מה אתה רואה. מתי עם עיניים פתוחות. אתה, יכול להיות שיקח לך, בלי גוזמה, חודשיים, חודשיים. לא, תחשוב עכשיו. אתה רואה, זה עץ, זה ספר, זה בולט ככה, זה בפנים ככה, זה עם חורים, זה בגוון הזה, זה בחומר הזה. פה האור נוגע פה, נוגע פה. זה... מה שרואים בשנייה, לתאר את זה בלי לראות, יכול לקחת 10 ספרים. התמונה הזאת שאני רואה תוך שנייה. הרבנו אריזל אומר שהאדם שנפשו נקייה, כשהוא רואה דברי תורה, איך כתוב שדוד המלך למד עם שמואל בשעה שברח משאול בלילה אחד מה שתלמיד ותיק לומד במאה שנה. איך אתה רואה? זה רש"י. היה אצל שמואל בניות. כן, היה עסקים בניות של העולם. אז רש"י שם אומר שהיה לומד מאותה לילה מה שתלמיד לומד במאה שנה. אז רבנו אריזל אומר שאדם שהוא נקי, זך, אז זה כמו מראה נקייה. המראה, הכל רואים ברור, זהו, ראיתי הכל, זהו. אדם שהוא, יש לו כתמי עוונות, אז זה כמו מראה עקומה עם כתמים. לא רואים כלום. טוב, אז לך תסביר. אז עכשיו צריך להסביר כל פרט וכל זה, והעלה הזה שם בעיתור, מה הגודל שלו, מה הצורות שלו, מה השפיצים שלו, וכמה הוא בולט, וכמה הוא שוקע, ואיפה הוא שוקע, ואיפה הוא בולט, לך תסביר, זה עכשיו ייקח שנים. אז זאת אומרת, כשיש קושייה, זה בגלל שאין לך בהירות. אם היה לך בהירות, לא היה לך שום קושייה. למה כתוב שהשם אומר, זה בני אומר כך, וזה בני אומר כך, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. נכון. זוב מצא לה... זה לא היה קושייה בתירוץ. נעימה ומצא לה זה, אבל זה גם מחלוקת. כן, זה לא היה קושייה בתירוץ. זה לא היה קושייה בתירוץ, אבל זה גם סוג של הסתר פנים. הרי כתוב שהלל ושמאי לא חלקו שום דבר מלבד 3 דברים. אז יש, איך יש כל כך הרבה מחלוקות שהם בית הלל ושמאי. אז זה לא אומרים, כשיש מחלוקת,
גם שבית שמאי ובית הלל שניהם צודקים. אבל זה נקרא בגלל שלא שימשו כל צורכם. כי אם הם היו משמשים כל צורכם, אז היו אומרים, אתה אומר טוב ואני אומר טוב, בוא אני אסביר לך איפה אתה מדבר ובאיזה עולם אני מדבר. היו רואים הכל פרוס, שום מחלוקת לא הייתה, הכל ברור. מה שאתה אומר זה נכון, אתה שמעת טוב, רק לא עד הסוף. ומה שאני אומר גם שמעתי טוב, אבל לא עד הסוף. ואם היינו שומעים טוב, שתינו היינו מבינים ששתינו צודקים. אז זאת אומרת, כל הריבוי של החוכמה, של הוויכוחים... כמו שאנחנו לומדים, סליחה שאני מפריע, שני תנאים חולקים בדעתו של רבי אליעזר הגדול. הוא אמר מה שהוא אמר, ושניהם אומרים אותו דבר. ורבותינו אומרים אלו ואלו דברי אלוהים. כי בעצם, יש בספר שומר אמונים הקדמון, הוא נותן כמה דוגמאות, מה זה אלו ואלו דברי אלוהים חיים. הוא אומר לך, הנה, בוא תראה. הוא אומר לך איזה מדרש חז"ל, הוא אומר לך מדרש הפוך. טוב, סתירה במדרשים. אז הוא אומר, הוא מביא שמערכו כותב, אין סתירה במדרשים. הוא אומר, כל המושג סתירה במדרשים, זה מושג לא נכון. אין כזה דבר. מה אין כזה דבר? מה אין כזה דבר? יש מדרשים בדיוק הפוך. זה, אומרת, זה נמרוד או זה עוג? יש מדרשים. בשיעור. אז זה נמרוד עוג. אז הוא אומר, לא, בוא אני אסביר לך. אז הוא נותן שם כמה הסברים, אתה פתאום אומר, וואי, איך הוא עשה את זה? זה נראה סותר לחלוטין, ואז הוא מסביר לך. יש גם דברים שזה על פי סתרי תורה. הוא אומר לך, יש עולם זה, ושם יש את הבחינה הזאת, נכון? שים לב, הבחינה הזאת, זה בדיוק הנושא הזה, הוא מסביר לך בדיוק. ויש עולם מתחת, שזה, יש את הבחינה הזאת, נכון? זה בדיוק זה. אתה רואה? זה בדיוק זה ובדיוק זה. רק תלוי איפה אתה מדבר. אז שתיהם צדקו. אז זה בדיוק הנושא. אז למעשה... כן, אה? כן. אז למעשה, רבנו אריזה לא רואה שהקושייה, זה נובע מטומאה שהיא לא מפריעה לאדם להבין. אדם קשה לו לראות את האמת על בוריה. אז קשה לו. מה זה? זה לא מובן, יש לי קושייה. אבל אם הוא היה זך בנשמתו, לא היה לו שום קושייה. בין השמיעים לבין אדם, אלא מה שצריך לשמוע. לא היה לו שום קושייה, הכל היה לו ברור ומאיר. כן. יפה? אז עכשיו אנחנו למדנו כמה צריך לא לכעוס. למדנו שמי שכועס, אז הוא מפסיד. ולמה בדיוק הגעת? כי אתה דוגמה שלא כועס, לא כועס. הכהנים התחנים. כן, אתה רואה, עם כל זה. אתה יודע, עם הקו, אתה. עם כל זה, עם כל זה. אתה עובד. שם מזקן. יפה. בעזרת השם, אמר אבי אסי, אמר אבי אסי הנזקקין, אלוקי ישראל. בכוונה, עכשיו אנחנו דיברנו על התרה, על פתח וחרטה. כן. עכשיו הגמרא חוזרת לדבר על דיני התרה. אז הגמרא אומרת, אין נזקקים להתיר שבועה, נאמר בלשון אלוקי ישראל. הכוונה בשם השם. כל נדר או שבועה, פה מדובר על שבועה, שנאמרה, בשם השם לא נזקקים להתיר אותו. ומה זה נשבע בחיי? סליחה שאני מפריע. שם השם זה חמור מאוד. אני אומר לך, נשבע בחיי איתה. זה תופס משהו? כאילו, הוא נשבע בנשמה שלו, אתה אומר. כן, אני מכיר את זה. הוא נשבע בנשמה שלו. לא, אני לא זוכר את הדין הזה. זה כבר... בעזרת השם. אומרת הגמרא, חוץ מכולם אשתי נהנית לי, שגנבה את כיסי ושהכתה את בני, ונודה שלא גנבה ושלא הכתו. זאת אומרת, אם אחד אומר, כולם אשתי נהנית לי, הכוונה שאשתי לא תהנה לי, מחמת שהיא גנבה לי את הארנק. אז הוא אומר את זה, בלשון שם השם, נכון? כן, יפה. זאת אומרת, זה אפילו אם עבר בשם השם, מתירים לו. בשביל כל שבוע שאתה נשבע בשם השם, לא מתירים לו. נכון, וזה אשתו. חוץ ממקרה שהוא טעה. הוא חשב שזה... שאשתו גנבה לו את הכיס, או שהכתה את בנו, בסוף התברר שלא, אז על דעת זה הוא לא נדע.
לכן בכזה מקרים אנחנו מתירים. אז פה מבואר אצלי בשם הראשונים, כן. שזה לא רק בגלל שטעה, אלא שזה דבר שנוגע לשלום בית. שלום בית, שלום בית פשוט. והרי בשביל, אישה סוטה. בוא לעולם מוחק את השמות. כמו אמרתם, חיכו את שמי. שנתת לשלום. לעשות שלום בניש לאשתו. אז ממילא לא מתירים שבועה שנאמרה בשם השם, כי אז כביכול הוא נשבע לבר, הוא סתם מזכיר שם השם. ביוסף, הוא מה כותב פה משום שלום בית. כן, גם אצלי הוא כתוב. שוב שלום בית. אומרת הגמרא ידעתה לקמד הרב אסי, אמר לה, במה נדרת? אז היא אמרה, בלוקי ישראל, אמר לה, היא נדרת במוהי, שהיא כינוי בעלמה, מזדקיקנה לך. אז לא נדרת במוהי, אלא בלוקי ישראל, לא מזדקיקנה לך. זאת אומרת, אם היית אומרת בכינוי, אם אתם זוכרים לפני כמה דפים, ראינו שמוהי זה כינוי לשבועה. כינוי לשבועה, כן. ראינו משה רבנו. בדיוק, ראינו משה. משה. יפה. שבועה זה נשבע משה. יפה. אז זה כינוי, כי משה נשבע בשם השם. כן. אז כאילו במוהי זה דבר שהוא בדרך אגב, בעקיפין, כביכול אתה אומר כמו בשם השם, אז הייתי מזדקק. אבל אם מזכרת שם השם, אז אין מה לטפל. אומרת הגמרא, רב כהנא היקרא, ורב יוסף, אמר לה, לטעום מרמידי, אמר לה, לא. רב כהנא אמר, אני לא טועם, מחילה. והוסיף ונשבע מראה, כולה לא טעים דלה. אמר, נשבע ב... באדון הכל, איי, איי, איי. אמר לה, לא מראה, כולה לא טעימת לה. הכוונה, רב יוסף אמר לו, באדון הכל שלא תטעם לו, הגמרא הבינה שאף רב יוסף נשבע שרב כהנא יאכל, לא יאכל. לא יאכל אצלו. אז איך הוא אמר לו? לא מראה קולה, לא טעם פלס, זאת אומרת המילה, לא לך, לא, נוסיף את המילים האלו, לא, לא מראה קולה, לא טעמת לך. אז עוד פעם, רב כהנא אמר, מראה כולה לא טעימנה. באדון הכל נשבע שלא יטעם. אז רב יוסף אמר, לא, מראה כולה לא טעימה. איך גורסים את זה? אתה יודע לגרוס את זה רבי ישראל? הוא אומר, כאילו, אם ככה, שגם אני לא אוכל אצלך. לא, שני מורים אותו דבר. רב כהנא אמר, לא. אמר לי, לא מראה כולה, לא טעים כלי. מראה כולה, לא טעים נלה. לא, הכוונה, לא אתרם. מה, אתרם אדון הכל. ואז הוא אמר, מראה כולה, לא טעים נלה. וגם הוא אמר, לא, מראה כולה, לא טעים נלה. בוא תשבע שאתה באמת לא אוכל. הוא כאילו נשבע שהוא לא אוכל, והוא השביע אותו שוב פעם. אני רוצה להשביע אותך, בוא, אתה רוצה שאתה נשבע? בוא תשבע. אתה נשבע שאתה לא אוכל? כי הוא חיזק אותו. כאילו תשבע שאתה באמת לא אוכל. או שהוא אפילו נשבע בעצמו, שרב יוסף נשבע. ככה מובא כמדומה ברמי. כן, ככה מובא. שהגמרא סברה שרב יוסף לא יוכל אצלו. שרב יוסף בעצמו נשבע. כן, שרב יוסף נשבע שמה? שהוא לא יוכל אצלו, כמו שהוא נשבע. כן, ככה נראה. אומרת הגמרא... אני חל לרב כהנא דאמר לו מראה כולה, הכוונה שהוא לא רצה לאכול והוא לא רצה שיפציר בו רב יוסף. אלא לרב יוסף אמר, אמי אמר לא מראה כולה. הכוונה למה הוא צריך להישבע בעצמו. אמר לו, לא, אחי עודקה אמר לי, רב יוסף ככה אמר לו. לא מראה כולה עודקה אמרת, הכוונה אם לא נשבעת בהזכרת השם בתמיה, ילקח לא טעימת לי. זאת אומרת, אני לא טעים כלי, או אני לא אטעם לו. לא טעים, אתה לא תטעם. אז הוא אמר, אתה לא נשבעת, כאילו, אתה אמרת עכשיו משהו? אז הוא אומר לו... אתה עשית את זה בשם השם, אז עכשיו באמת לא תטעם. אין לו תקנה, הוא מנסה להגיד לו, אין לו תקנה. יפה. כמו שאמר לאישה, באלוהי ישראל, אני לא זוכר, נזכק לך. אומרת הגמרא, מה הלכה? אמר רב, אמר רב נחמן, נמחתה, פותחים בחרתה. ונזקקים לאלוקי ישראל, זאת אומרת, נזקקים להתיר גם שבועה בשם.
וגם פותחים בחרדה. זאת אומרת, למעשה, שתי קולות. אומרת הגמרא... הרי רבסי אמר ש... לא כרבסי. לא כרבסי. אומרת הגמרא, משתבח לרב ולרב נחמן ברב סחורה, לאדם גדול. זאת אומרת, רבה, הוא אמר לרב נחמן, אתה יודע, יש רב אחד, רב סחורה. רב סחורה. הוא משהו מיוחד, תדע לך, הוא ירא שמיים. אדם גדול. כשיבוא, אמר לו רב נחמן, טוב, כשיבוא לידך, הביאו לי אותו. מעניין אותי מה אתה אומר. הווה לי, רב סחורה, נדרה למישרה. רצה להתיר נדרו. אתה לקמד רב נחמן. אז הוא בא רב סחורה לפני רב נחמן, שיתיר לו את נדרו. אמר לרב נחמן, אמר לו, לדעת הדאחי, זאת אומרת, לדעת שיהיה כך וכך, הוא אמר לו, איזה פתח. אמר לי, אין, גם על זה הייתי נדע. לדעת הדאחי, אמר לי, אין, כמה זמנים. עד כל פעם אמר לו, כן, גם על זה חשבנתי, זה חשבנתי. הקפיד רב נחמן. הוא אמר, מה זה הנדר הזה? סגרת את כל הפתחים? אמר להזיל לקלעך, זאת אומרת, לך הביתה, אתה יודע? לך לכניסת ביתך. נפק רב סחורה, ופתח פיתך לנפשי. מה הכבוד? בתור חכם, הוא יכול למצוא לעצמו. בוא נראה. אומר, כמו ששאלינו באבות, רבי אומר, איזו דרך ישרה שיעבור לו האדם, כל שהיא תפארת לעושה, כוונה שמצד עצמה, היא טובה לאדם שהוא מתפאר בה שהולך בה, ותפארת לו מן האדם שגם בני אדם משבחים אותו. והשתא דאיקפד רב נחמן, הדעת הדאחי לא נדרי, ושר על הנפשי... זאת אומרת, הוא אמר, חשבתי על כל הדברים, אבל על זה, שרב נחמן הקפיד עליי, על זה לא, אם הייתי רושב על זה... עליי לא הייתם... לא הייתם... זה הייתי... הייתי לעצמו. זה מזכיר רבי יהושע בן לוי, מליהו הנביא, אמר לו... למה לא באת? אומר, הקפדת, אז מה, לא באת? אתה וגם אתה עכשיו מקפיד. ויושע מנים אומר לי, לא אני אמין. כמה ימים שהוא לא בא, אומר לו, למה? שראיתי שהקפדת. אמר לי, אתה עכשיו מקפיד עליי, אתה מקפיד. אומרת הגמרא רבי שמעון ברבי, הווה לנדרה למי שראתה לקמד רבנן. אמר אלה, נדרת דעת הדאחי, אמר אין, דעת הדאחי, אין. כמה זה מנהל? אותה. ואהבו מצטער רבנן. הוא, מה נעשה איתו? מה, הצטערו? אומרת הגמרא, משמשה לתולה, מתולה לשמשה. אמרו מהשמש נצא למצא לשמש כדי לחשוב מה... כן. איך אפשר? שיתרכזו, נמצאו לו איזה פתרון. יפה. אומרת הגמרא... זה לא רבי אלעזר של רבי, שהוא לא רצה להיות תלמיד חכם. זה לא, זה... ואת מי שואל אותו? רבי שמעון, לא, זה רבי שמעון ברבי. זה המעשה שכבודו אומר. כן. זה רבי יוסף ורבי אלעזר. כן, זה. זה רבי שמעון ברבי. אומרת הגמרא, אמר לבוטנית ברי, הכוונה הבן שלו, של רבי שמעון ברבי. לא, בוטנית ברי דה אבא שאול בן בוטנית. זאת אומרת, היה חכם אבא שאול בן בוטנית, היה לו שם בוטנית. היה לו בן, קראו לו בוטנית. אז הוא אמר, מי נדר את הדעת הדמיסטר רבנן מתולה לשים שם משים שמתולה? אמר, לא, ושארו... אם הייתי יודע שהייתי משגיע אותו בכלל, לא הייתי. שגיע את החכמים, הוא הייתי נודע. יפה. אומרת, אמר רבי שמעון ברבי יוסי, אבא לנדרה, למישרה, הוא היה גדול תלמידי רבנו הקדוש. גדול תלמידי רבנו הקדוש. רבי יוסי. אתה לקמאי, הייתי בציון שלו לפני כחודש. היה. הייתי בציון שלו. בגלין. בגלין, באיזה מקום, קבור שם לבד. יפה, אומרת הגמרא. עשו לו שם איזה... יש לו מסכום סודר. כמו איזה הגבעה מסוימת, מוקפת. יש איזה חומה מסביב. זה משהו. כן. רבי שמעון ברבי יוסי, אבל נדרה למשרת, הלקמה יותר רבנן. אמרו לנדרת דעת הדאחי, אמר להועין. נדרת דעת הדאחי, אמר להועין. כמה זה נדים. כיוון דחזה ההוא קצרה דמצטער רבנן. הכוונה היה כובס אחד, שראה שהחכמים מצטערים.
מחיה באוכלה דקצרה. אמר לו, יקרא את רבי ישמעאל. לא, ככה אתה עושה להם. אמר רבי ישמעאל, הדעת הדמרחה לי קצרה, לא נדרה. ושאר יהיה לנפשי... אה, איזה פיר לזה. אומרת, אמרה, אמר לרב אחא, מדיפתי לרבינה. אמרה, מקשה על זה. היי, נולדו. זה לא מסיק הדעת, זה מרחלה, קצרה. ותעננה, הם פותחים בנולד. זאת אומרת, נולד זה דבר שבא אחר כך. שהוא לא יכל לעלות על דעתו מעיקר. אמר לה, היי, לב נולדו. השכיח הביקורת מצער רבנה. ככה היו עושים ככה. עושים אנשים חוטים ועמי הארץ שרגילים לצוות החכמים. כמובן שדבר זה... מצויו, היה צריך רבי ישמעאל ללמד בדעתו שייתכן ויקו אותו על שציר את החכמים. זאת אומרת, הוא היה צריך לחשוב, מעיקר, היה לו מקום לחשוב. תראה, הנדר שלי הוא נדר שקשה להתרה. אז אם אני אצטרך להתיר אותו, ייתכן שחכמים יצטערו. וממילא ייתכן שמישהו יקה אותי. כן, אבל ברמה שאני יודע... כן, כנראה זה היה דבר כזה שכן היה מצוי, אולי הוא היה צעיר אז. אולי בית הדין היה פתוח לכל הציבור, אז כן, שומעים, רואים, רוצים לדעת מה קורה, איך מתירים, אז הוא באמת יכול לעשות משהו, אבל אם ככה סגורים כמו אצלנו היום... מדרש רבה מספר. היו שניים, שלושה על בית הדין, זה אף אחד לא ראה כלום, מה היה כבר אז? מדרש רבה מספר שרבי ישמעאל ורבי יוסי היה גדול מאוד, מאוד גדול. אפילו פעם אחר כך. הוא היה? כתוב שרבי חייא... גדול בטוח. כתוב שרבי חייא, פעם אחת, אליהו הנביא נדמה בדמות רבי חייא. ובא לרפות את רבי. ורבי לא יודע שזה ראה אליהו הנביא. עכשיו שזה רבי חייא. אז אחרי זה הוא אמר לו, מי אתמול שהיית אצלי? תרפאתי. אמרו לו, אני לא הייתי אצלך. וואי וואי וואי, איזה בושה. אז הוא הבין שזה אליהו הנביא. אז כתוב שמאותו יום הוא נהג כבוד ברבי חייא. שימו לב, המדרש אומר... משום מה קרה דתו. לא, הוא אמר, אם אליהו הנביא נדמה בדמות שלו... אז הוא אדם גדול. זה מראה שהוא אדם גדול. כן, כן. אז הוא אמר, זה קדוש. אז הוא אמר לרבי ישמעאל, זה קדוש, זה גדול. כך כתוב במדרש. אז הוא אמר לו, רבי ישמעאל, מה, עכשיו תכבד אותו יותר ממני? אמר לו, חס ושלום, לא יעשה כן בישראל. כך כתוב שם במדרש. מעניין, מעניין. אז זה מעניין, אבל רואים שרבנו הקדוש הבין שרבי ישמעאל ורבי יוסי הוא גדול מאוד. שרבי ישמעאל ורבי יוסי? כן, אבל לא ייתכן שאני אכבד אותו. ממך לא ייתכן. לא. לא ייתכן. פלא גדול. זה רבי חייא הגדול, גדולים מעשי חייא. אם כל זה רבי ישמעאל ורבי יוסי, חס ושלום, לא יעשה כן בישראל. כשמופיע מקרה שהיה, שהוא רצה לראות את כל הצדיק, אמר לו, כשתגיע להרמיהיה, אתה צריך לראות את העיניים שלך. אל תסתכל, כי אתה לא יכול. נורא ואיים. מה זה? אז רואים. והגמרא, המדרש מספר שיום אחד רבי חייא ישב בבית המרחץ, נכנס רבי ישמעאל, ורבי חייא לא קם. לא קם. אז אומר המדרש, שיום למחרת, רבי ישמעאל אמר לרבי, אני נכנסתי לבית המדרש, בית המחרת, הוא לא קם. אבל זה לא מקום. זה אדם גדול. סליחה. לא, זה היה בבית החיצון. זהו. אמר לו, זה אתה אומר אדם גדול? זה אדם קדוש? אז קודם כל מהשאלה רואים, שאדם גדול, לא ייתכן שהוא יעשה כזה דבר. לא ייתכן שיהיה אדם הגון, שרואה תלמיד חכם ולא יקום, לא יתכן. כתוב שם שרבי אמר לרבי חייא, תגיד לי מה קרה? אמר לו, חס ושלום, אני לא יקום, נראה לך רב. אמר לו, אני לא שמתי לב, אני הייתי שקוע באיזה אגדת תהילים. וואו. אגדת תהילים. זה היה בבית החיצון וגם שם לא מערערים, אבל הוא היה שקוע. אז כתוב שרבי מאותו יום לקח שתי תלמידים ואמר, אתם כל היום איתו, שומרי ראש. למה? כי הוא פחד עליו, משהו... הוא יכול לקרוא בתורה, הוא יכול להיאבד. ברוב שהוא היה שקור ככה, הוא לא יודע. מחוברים בתורה. מחוברים בתורה.
זה רבי ישמעאל ורבי יוסי. טוב, אומרת הגמרא אלא. דיביתו דאביי. דיביתו דאביי, ההיא בראת הסבוד אשתות של אביי, הייתה לה בת, נישואים קודמים. כי אם זה היה מאביי, היה כתוב, ביתו של אביי. כן. הוא אמר, כוונה אביי אמר לקריביי. הוא אמר, תראה, היא בחורה טובה, הבת שלך. יש לי אחיין, מתאים. והיא אמרה לקריבה. היא אמרה, לא. בצד שלי, יש להם שיעור שאתה טוב. אמר לה, אביי אמר לאשתו, תתסרה הנעתי עלך. היא עבדת, וואי וואי וואי. אם לא תקבלי על דעתי, אני... ונצבת לה לקריבך. הכוונה, את תהיה אסורה עליי בענה. אם את עושה שטויות. ונותנת אותה למישהו אחר. אז לאט ועברת על דעתם, ונצבת לקריבך. היא אמרה, אני לא עושה, אני לא... עכשיו, אבל הוא עשה נדר. אני לא משועבדת לזה, מעניין. היא אמרה... כי זה עלה בת שלו, מה לעשות? אני משועבדת, אני לא חייבת מה אני עשיתי חוזה. אני מכבדת את בעלי, מכבסת, מבשלת, כל מה שכתוב. זה בת שלו. במשנה בכתובות נונטט, רק שמי שישמע את השיעור לא יחשוב שאישה יכולה לצפצף על בעלה. יש משנה בכתובות נונטט, שם כתוב כל מה שאישה חייבת לעשות לבעלה. צריכה לעשות. מרחצת אפילו זה, מוזגת לו את הכוס, מוציאה את המיטה, משלת, הופעה, מחבסת, מניקה את בנה. אבל, נו. אבל, זה כזה דבר, היא לא חייבת לשמוע. בסדר? או ככה היא הבינה. עכשיו, יש לו בעיה עם הנדר. ואתה אמרת לקמד רב יוסף, רבו. זה להתאר. אמר לי... אילו אהבה ידעת, דעברת לדעתך, ומסבה לה לקריבה. מי הדרת? אמר לו. מי שאלה, איתר אותו. זה פתח נפלא, כאילו. אם היית יודע שהתנאי שלך לא התקיים, היית נדר? זה גם פתח. כשאדם עשה רק על הדעת, זה פתח... זה פתח מפליא. כן. כי כל תנאי, אז תפתח אותו כך. בעצם, לפעמים, אדם עושה תנאי, הוא אומר, תראה, יכול להיות שלא יתקיים בתנאי. פה, הבא יבין, לא ייתכן להתקיים. לא ייתכן, אני מעלית, מה זה? אין כזה דבר שיתקיים. אומרת הגמרא, ומי שר כגוונה, אפשר להתיר כזה דבר? אומרת הגמרא, אין. אומרת הגמרא, והתניא, ככה למדנו. מה עשי בן אדם חצי לשתו מלעלות לרגל. עברה לדעתו, ונתן לרגל. ולפני רבי יוסי. אמר לו, ואילו היית יודע שהיא עוברת על דעתך, ולא לרגל כלום מדעתה? אמר לו, לא, ויתירו רבי יוסי. מי זה רבי יוסי? סתם רבי יוסי, רבי יוסי בן חלפתא. רבי יוסי בן חלפתא, כי מדומה הוא בא בירושלמי. אמת. רבי יוסי בן חלפתא, כי מדומה הוא בא בירושלמי, שהוא אמר, יפה דורו של אבא לפני דורנו, כזהב לפני עפר. למה? תראו מה זה, אנחנו אומרים תנאים קדושים כאלה. אומר, זה עולם אחר. למה? כי רבי חלפתא, אבא חלפתא קראו לו. הוא היה חי בזמן הבית. רבי יוסי היה דור ראשון של החורבן. הוא אומר, זה עולם אחר. בזכות ה... אולי בזכות בית המקדש. כן. איפה אנחנו היום? יש בגאון מווילנה כתוב שאנחנו היום, המצב שלנו, זה כמו, אפילו לא כמו הריקבון שבעצמות. כלום. כמו שיש אדם חי, החיות שיש בנו, זה כלום. מה, איפה אנחנו? אני אומר את זה לחזק. כדי לדעת שלפעמים אדם מרגיש הסתר פנים. איפה אנחנו? הכל חשוך, ריבונו של עולם! מלוך כל הארץ כבודו! הכל אלוקות, ריבונו של עולם, איזה הסתר פנים. אני צועק מזה, ברצינות. רבינו, לא, משהו שפחות. אנחנו לא בסדר, אבל בורא העולם נתן את העצמות ובין העצמות תאונות. נכון. עצמות, אין יש לך הזדמנות, אתה יכול לבד. נכון. אני אומר, אבל עוד מעט הקדוש ברוך הוא יחיה את העצמות, יעשה שיתגל פה הכל ויהיה פה חיים שלמים. המשל של הגאון זה בעצם להגיד שאנחנו עכשיו בהסתר פנים, וזה לא המצב האמיתי. המצב האמיתי הוא מצב אחר. עוד יבוא ימים טובים.
בעזרת השם. כן. להחזיק חזק. עכשיו אנחנו מחזיקים בלי להבין. זה שלב כזה שבן אדם אומר, טוב, אני אמרו לי להחזיק, אני לא יודע, אני יודע שזה מה שטוב. תחזיק, תחכה. בעזרת השם. יהיה בסדר. אה, אומרת הגמרא. איפה? אנחנו משנה. רבי אליעזר בן יעקב אומר. באיזה? רבי אליעזר בן יעקב, משנתו קו ונקי. גם בציון שלו הייתי, הוא קבור באזור שלה בחלפת, ורבי שמעון בן חלפת ורבי יוסף בן חלפת. יש ציון שלושתם. שתי, יש לי תמונות משם. אבא חלפת ובניו. רבי יוסף ורבי שמעון. קדושים וטהורים. מרחק קרוב לשם, יש את רבי אליעזר בן יעקב ועוד כמה תנאים, בסדר? רבי אליעזר בן יעקב אומר, אז המשנה שלנו עכשיו תדבר בשתי נושאים. נושא ראשון, אדם שהדיר את חברו, אם לא יבוא לאכול אצלו, בסדר? אבל אם לא תבוא לאכול אצלי, אתה מודר, אני רוצה לראות אם אתה לא. דבר שני, ביטול נדרים מראש. הכוונה שאדם מוסר מודעה שכל נדריו יהיו בטלים. זה מה שאנחנו רוצים לעשות בראש השנה. מה הכללים בזה? אדם רוצה לבטל מראש את הנדרים. לא רק מה שהיה, גם מה שיהיה. הוא מצהיר. אומרת המשנה רבי אליעזר בן יעקב אומר אף הוא רוצה להדיר את חברו. שיוכל אצלו, הכוונה כדי לזרזו שיוכל אצלו. יאמר לו, כל נדר שאני עתיד ליטול, לדור, הוא בטל, ובלבד שיהיה זכור בשעת הנדר. זאת אומרת, זה המודעה שהוא אומר. פנימי. לכאורה יש במשנה הזו שתי נושאים, כאילו בלי לאותת. נושא ראשון, אף אחד רוצה להגיד את חברו שיוכל אצלו שיש אופן שזה חל. נושא שני, שזה נראה כאילו מחובר, אבל נראה שזה עוד נושא. נכון, נכון. אומר, כל נדר שאני עתיד לדור, הוא יבטל. אומר, כל נדר שאני עתיד לדור, יבטל, ובלבד שיזכו בשעתו. בסדר, עכשיו אנחנו נראה איך לומדים את המשנה הזאת, הגמרא. הוא אמר, רב רוצה להדיר את חברו, כדי שיוכל אצלו, זאת אומרת שהוא יכול להדיר אותו. יפה. וזה חל הנדר. וזה חל הנדר. ואחרי זה בהמשך כתוב אופן שלא חל הנדר, איך הוא מבטל? כשהוא בטל אותו מראש. יפה. אומרת הגמרא... כבר דאמר כל נדר. כאילו, יש מקום להבין את המשנה שמדובר באחד שרוצה רק לאיים עליו, אבל לא באמת שזה יכול. כן, אז כאילו כל המשנה הופכת להיות מהלכה אחת. שככה הגמרא מבינה בהתחלה. יפה. שהוא בעצם אומר לו, אני נדר, אבל אני לא רוצה שזה באמת יחול. אז הוא אומר לו, או זה עושה כל נדר שידור מראש. אומרת הגמרא, וחבר דאמר כל נדר שאני עתיד לדור, יהא בטל. אם כן. לא שמע ולא עתה בעדה. זאת אומרת, הוא יגיד לו, מה אתה מדבר? אתה... וגם ככה ביטלת אותו מראש. אתה מבטל מראש, ואתה אומר לי זה, אני לא... מה התועלת שעשה את זה? כן. אומרת הגמרא, חסור ערך שרה והכי קטן. שני דינים. דין ראשון, רוצה שיוכל לצלוח חברו. הוא מסרב בו, גם אין לו מפסיד. צירו. ומדירו. נדרי זרוזימו, זרוזינו. כוונה שהוא מזמין... הוא המשנה בתחילת הפרק, שיש ארבעה סוגים שזו לזרוז. אז הוא לא התכוון שיחול הנדר, אלא לזרז. ואמרנו שזה לא חל. נכון. אתם זוכרים, נדרי זרוזין, אמרנו שזה מחלוקת, האם זה לא חל גם ללימוד החכמים, או שלא, החכמים אומרים שזה כן חל. ואמרנו למסקנה שזה לא חל לכולנו. הם פטורים, מותרים. לדין השני, והרוצה שלא יתקיימו נדריו כל השנה, יעמוד בראש השנה ויאמר, כל נדר שאני עתיד לדור יהא בטל, ובלבד שיהיה זכור בשעת הנדר. הגמרא מקשה על הדין השני. אי זכור, הכוונה אם הוא זוכר אותו ואף על פי כן הוא נודר, הקרדיט נאה. הוא אומר בדיוק, הפוך. תגיד אם הוא לא זכור, מה קורה? הוא אומר כל נדר שאני אדור יהא בטל. אחרי זה כשהוא נודר הוא נזכר בתנאי והוא בכל זאת נדר. אז הוא צריך להיות הפוך. צריך להיות שבחרגם לא יחול הנדר. להחזק את הנדר. אז איך אתה אומר שכדי שיחול התנאי שנעשה בראש השנה, צריך להיזכר בשעת הנדר שהוא עשה את זה? מה שאמר בראש השנה. עד רבה, אם הוא זוכר שהוא עשה את התנאי בשעת הנדר, זה סיבה שיחול הנדר. נכון.
אבל אביי... אומרת שגמרה, אמר אביי, צנה, ככה תשמע. בלבד שלא יהיה זכור. בלבד שלא יהיה זכור בשחר. בדיוק. אם הוא זכור... בעיה. אז נו, כן, זה פשוט התנאי. אם הוא לא זכור, הוא לא זוכר שהוא עשה תנאי, אז הוא אומר, אני נדרתי כי לא נזכרתי, אבל אם הייתי נזכר, לא הייתי נוד... זה תירוץ רע, הבית. אם הוא זוכר מה, הוא הוקר תנאי, הוא הוקר את התנאי גם. כן. ברור. למה? ככה, כי הוא אמר, אני התנאתי, ועכשיו אני נותן את התנאי. ברור שיכול להיות ככה. ככה זה הרי תדע לך, יש היום, הולכים לבית הדין, מי שהולך לבית הדין שאף אחד לא ילך, לא צריך, אבל מי שחס שלום צריך ללכת לבית הדין, פרמינה, אדם מגרש את אשתו. אז מה עושים? אנחנו חוששים שלפני שהוא היה פה בבית הדין, הוא לקח שתי ידים, ואמר, אני מגלה דעתי בפניכם, שאני לא מגרש. שמה שאני אגיד עוד רבע שעה בבית הדין, או מה שאני אגיד בפר בבית הדין, זה לא, לא אמיתי. ואז הוא יבוא לבית הדין, תגידו לבית הדין, אתה מגרש? כן. מרצונך? כן. תגיד, אני רוצה לגרש, אני רוצה לגרש. מרצוני החופשי והאמיתי, מרצוני החופשי והאמיתי. תן לה את הגטת. גטת זה לא חל. כי הוא מסר מודעה אתמול. הם אומרים, הוא יביא אותם, שנשמע את זה. לא, אפילו לא יביא. הם יבואו עוד 10 שנים, לבית הדין. מה, אז איך אתם כותבים מזה בכלל? בית הדין לא ידעו מזה, תקשיב מה עושים. בית הדין לא יודעים מזה. אז מה עושים? עוד 10 שנים יבואו העדים האלה, יגידו, מתי הוא קיבל גט? וי"ג אלול... הוא הילדים המזרים, אני שואל... אני בי"ד אלול, הוא מסר לי מודעה, הגט בטל. מה עושים? איך אתם פותרים בהם? אז אני אומר לך, רבותיי. יאללה, נו. יש שתי פתרונות שובה בראשונים. פתרון ראשון, פתרון הזה הוא מוגבל. אני רוצה להגיע לפתרון השני, אבל פתרון הראשון, שהבית הדין יגידו לו, תגיד, אז הוא אומר, הרי אני מבטל כל מודעה שמסרתי לבטל את הגט. יפה. ואז מה הוא עושה? זה מה שדיברנו פה. כן. הוא עשה כמו תנאי. אבל הוא ביטל. עכשיו הוא מבטל אותו, אבל מה הבעיה? שיש אחד להתחכם. יום לפני הגט, הוא אמר, אני מבטל כל מה שאני אגיד מחר, וגם אם אני אמסור מודעה לביטול המודעה, אני מבטל אותה. אז מה הוא יגיד? בגט הוא יגיד, אני מבטל מודעה. אז זה גם בטל. אז מה יגיד? אני מבטל מודעה, ואם אסרתי מודעה על המודעה, אני גם אותה מבטל. גם זה הוא יכול לעשות. כי יום לפני הוא יגיד, אני מבטל את המודעה. ואם אני אבטל את המודעה, אני מבטל גם את המודעה על המודעה. ואם אני אבטל גם את המודעה על המודעה, אני מבטל גם את המודעה. קיצור, מה נעשה עם זה? נשגע אותנו. מה עושים? כותב הרשב"א. יש פתרון גם לזה. תגיד, אני מבטל כל העדים שיגידו שמסרתי איזושהי מודעה בעולם. בנושא הגט. אדם יכול לבטל עדים. יבוא עדים כשרים, הוא אומר, אני מבטל אותם שהם לא יכולים להעיד עליי. הרגע שאדם אומר כזה דבר, העדים האלה לא יכולים להעיד עליו. זה חידוש, כך כותב הרשב"א, נעשה בשולחן ערוך. ואז... זה חשוב. אם לא עושים את זה, הגט לך תדע. יש את איש. לפני כל גט, אומרים, תגיד, אני מבטל כל מודעה שמסרתי על הגט, וכן תגיד, אני מבטל כל העדים שיגידו שמסרתי איזושהי מודעה. ואז הוא נותן, הכל אין לו שום. אז זה הנוסח של הגט, ואז אנחנו מכירים לו גם. ואז אומרים לו, אחרי ביטול מודעות, עושים ביטול שבועות, אם נשבעתי לתת, למה צריך לבטל שבועות? כי אולי הוא נותן בגלל שהוא נשבע, אז הוא אנוס. ואז אנוס, זה לא נקרא שום משהו. ואז הוא לא מבטל, הוא לא מגרש ברצון. מה לא מרצון? אז עושים לו התרת נדרים, עושים לו התרת שבועות. לפני כל גט. לפני כל גט צריך לעשות את כל זה. יש נוסח. ביטול נדרים, ביטול שבועות, ביטול מודעות, ביטול עדים. זקנים. זקנים אנשים. בסדר. רק נסיים. אומרת הגמרא, רבא אמר, אמרנו, שאלנו שאלה, איך אתה אומר שאם הוא זכור באותו תנאי, אז אני אומר שהתנאי חל? אמרנו, אז הבית יראה, לא, אם הוא לא זוכר את זה. אם הוא לא זוכר לדפוס, כן. זה הבית, רבא אמר אותו רוצה אחר. אומר, מי עיקר הולך לזה? לעולם כדי כאמרין מי עיקר. זאת אומרת, הוא בלבד שיהיה זכור לשאול את הלב. אה? רבא לא מתרץ את השאלה הזאת. רבא מתרץ את השאלה הזאת. לא מתרץ את הלמעלה.
השנה הבאה תראה את חסוך ומחס רבה הכי קטני. אמרנו בהתחלה, השנה הראשונה, שהגזיים בלבד שיהיה זוכר בשעת הנדר. אני מבין שזה בא לתרץ את זה. למה כבודו אמרו מה שאומר? זה אנחנו מבין פה. אז בואו נעשה להבין שתי הצדדים, בסדר? שזה גם וגם. אוקיי. לא עולם, אמר, אבל לא עולם כדי כאמרינה מעיקר. כוונה הוא בלבד שיזכרו בשעת הנדר. בשעת הנדר. אך במה הסכינן, כגון שיתנה בראש השנה, שאם איתו לאסור עצמו יתבטל הנדר, ולא ידע במה איתנה. זאת אומרת, עכשיו הוא לא זוכר אם הלחם רע לי. או על היין, כן. יפה. והשתה קנדה, ואז הדין, אי זכור בשעת הנדר, ואמר על דעת הראשונה לנדר, נדרי אלת בממשה, ואמר על דעת הראשונה לנדר, נדרי אלת נאה וקיים לנדרי אלת, בסדר? יפה, עוד פעם. זה אומר כך. מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, כן. אנחנו אמרנו שעומד בראש השנה, הוא אומר, כל נדר שאני עתיד נידור, יהיה בטל. יפה. אבל זה כתוב בבד שיהיה זכור בשעת הנדר. אבל מה זה אם יהיה זכור בשעת הנדר? אם הוא זוכר, ממילא זה מתבטל על מה שהוא אומר. בדיוק, ממילא אם הוא זוכר, אז הנדר קיים. אז הנדר קיים? הנדר קיים. איך אתה אומר שאם הוא זוכר, שיהיה מבטל. זה גורם שהתנאי קיים. אבל אמרנו פה, הרב שאמר, אם הוא נדר, אז שני דברים, כמו לחם ויין, הוא לא זוכר עכשיו מה הוא נדר, האם על הלחם או על היין. כי חייב להיות פה איזה מצב שאכן עומד, יש נדר, רק אנחנו עכשיו מתבלבלים. לא יודעים על מה, אם התכוונתי ללחם או ליין. זאת אומרת, הוא יתנה לבטל נדר מסוים, הוא לא יתנה לבטל כל נדר. הוא אמר ככה, אם אני עידו שלא לאכול לחם, אני מבטל את זה. אוקיי. בסדר? למה? כי אני הבטחתי לאמא שלי שאני כל השנה אוכל לחם, ואני יודע שלפעמים חברים מסיתים אותי, היום אל תאכל לחם, אני אוכל לחם. אז אם אני אדור בשביל החברים שלא לאכול לחם, אני מבטל את זה. ככה הוא עושה. יפה. או יהיה עם יין. אמא שלו אמרה לו תשתי יין, זה טוב לך ללב. שוכל לא אמרה לו תשתי יין. אז אומרת, אמרה לך מה הסכינן? כגון שיתנה בראש השנה, כוונה, הוא יתנה, לדוגמה, שאם הוא אדור לאסור עצמו בלחם, יתבטל הנדר. או אם הוא אדור לבטל עצמו ביין, יתבטל הנדר. ככה הוא יתנה. הוא לא זוכר. ועכשיו הוא לא ידע במה יתנה. הכוונה הוא לא ידע, הוא לא זוכר אם התנאי שהוא עשה זה הלחם או היין. הלחם או היין. והשתה קנדה, זאת אומרת עכשיו הוא נדר, נגיד על הלחם. אז הוא לא יודע אם התנאי שהוא עשה מבטל את הנדר הזה, או לא מבטל את הנדר הזה. אז בזה הדין, אי זכור בשעת הנדר שיש לו ספק. אתם שומעים? כן. אם הוא זוכר שיש לו ספק, ואמר, על דעת הראשונה אני נודה, כוונה כפי שהיה דעתי בעת התנאי. כוונה, אם על דבר זה התנאתי, עדיין רצוני שיהיה כן, ויתבטל הנדר. אז אם יתברר אחר כך, יבואו חברים ואומרים לו, כן, בשעת התנאי, נדרי לת בממשה, לא אמר על דעת ראשונה אני נודה, זאת אומרת, אם הוא לא אמר... אם הוא אמר כך, אז מה זה נדרי לת בממשה? הפוך. נדר צריך לחול, כי הוא ביטל את התנאי. לא, הוא ביטל את הוא ביטל את הנדר. הוא אמר, אני נודר על דעת הראשונה. הוא אמר, אני נודר על דעת התנאי. שהתנאי... אם זה לא סותר. אם זה סוג הנדר שעליו התנאתי, אז התנאי יחול. שהתנאי יחול. בדיוק. זאת אומרת שהוא מבטל את הנדר. איזכרו בשעת הנדר שיש לו ספק. והוא אמר על דעת הראשונה, אני נודר, הכוונה... הנדר שאני נודר בו עכשיו יהיה בטל. יפה. אז נדרי לת בממשה. אבל אם הוא לא אמר על דעת הראשונה, אני נודר. הרי הוא עוקר את התנאי שלו. ולצנאי הוא קיים לנדרו. זאת אומרת, אם הוא זוכר שיש לו ספק, ובכל זאת הוא אמר, ספק, לא ספק, אני נודר. הוא לא אמר על דעת הראשונה, אז הוא מתכוון להגיד, אני נודר. אני נודר ויחול, גם אם זה יסתור את התנאי, זה יחול. יפה. זה הוקיר את התנאי וקיים אני יודע. עד כאן להיום. חזק, להיום. פח שמו, היום הוספנו בשיעור הרבה הרבה הלכות לדברים וסיפורים. זה כמו שתי שורות. מה?
לא, זה גם נקודה נראה. לא, עוד שורה. לא, זה נושא ש... אמרו נברכין, הנה הסבר תמיד יושב בפירקה. הוא רצה ללמד את זה. הוא רצה לדרוש את הדין הזה ברבים, שכל אדם יעמוד בראש השנה, ויתנה הקום הנדרים בראש השנה. אבל נראה, תנא קמא לסתומי, וכדי שמנהגו קרות ראש בנדרים באתר השנה בפירקה, התנא של המשנה בכוונה סתם את זה, כתב את זה, לא כתב, הוא כתוב בכוונה חסור למחסרה. כדי שלא ינגעו קרות ראש בנדרים. זה גם יבואו לשאול, הם כבר לא עמדו את עברו את הקורס הזה, מה יהיה? אתה רוצה לדרוש את זה ברבים? לא, לא, לא אפשר. אז לא יתנו בראש השנה במיוחד. גם לא ידעו מה זה פתיחה ומה זה חרטה.